הדוברת השנייה במושב שלנו, מיכל שקט, בוגרת האקדמיה למוזיקה בתל אביב, בעלת תואר אומן בפסנתר, סיימה את לימודי תואר שני בחוג ללשון עברית באוניברסיטת חיפה, עוסקת בשילוב של לשון ושיר בשיר הישראלי, לשון וצליל, סליחה, בשיר הישראלי. בהרצאתה פוקה עבור הכלב, אבוקדו לקט, תדון בפן הייחודי של ההומור הלשוני בשירות הזמר העברי. מיכל, בבקשה. צהריים טובים. נושא ההרצאה, הומור לשוני בשיר הישראלי. בפרסומים לקראת אחד מימי העיון העוסקים בחינוך לשוני, בלט איור של כלב המנהל דו-שיח עם עצם. הכלב הזה והעצם בת שיחו הזכירו לי כלב אחר שמצא לו מקום של כבוד בזמר העברי. שמו של הכלב הוא פוקה. עליו שמענו באלבום סיפורי פוגי. מקורו של האלבום הוא באופרת רוק באותו שם, אשר בוצעה על ידי להקת כברת בתחילת דרכה. באחד מקטעי הפתיחה שכותרתו הוותיק, מראיין פוגי את החלוץ מר סלוצקי, אותו מגלם גידי גוף. אותו סלוצקי הוא גם משורר גאוני שאוהב לכתוב בעיקר שירים של ביאליק, כמו לא לציפור בין העצים. בריאיון מספר מר סלוצקי על שיר שכתב לכלב שלו פוקה באלו המילים. פוקה עבור הכלב. פוקה עבור הכלב. זהו עצם העניין. לא, זה עצם של הכלב. אבל הכלב מת מזמן. זהו עצם העניין. מטרת ההרצאה היא לדון בפן הייחודי של ההומור הלשוני על מרכיביו השונים בשירות הזמר העברי. ההומור הלשוני נובע מהפתעה לשונית הנוצרת מהפרת חוקים ברכיבי השפה השונים. זאת להבדיל מהומור הנגרם ממצבים קומיים או עלילתיים. המוזיקה הישראלית מלאה גילויים של הומור לשוני ומשחקי לשון. תרומתו הגדולה של ההומור הלשוני נובעת מיכולתו למקד את תשומת הלב למרכיב הטקסטואלי בשיר, תוך אירוע המודעות הלשונית, וכן לשמש מקור להנאה מהשפה המושרת. חשיבותו של הומור בכלל נובעת בין השאר מתרומתו ליצירת אווירה חברתית טובה. ההומור שובר מחיצות בין אנשים, פותח. בציון 70 שנה של מוזיקה ישראלית יצא קובי עוז למסע מוזיקלי שהוא למעשה סדרה תיעודית בת 6 פרקים. בפרק הראשון ביקש לחקור את ההומור בשיר הישראלי. לדבריו ההומור הוא סוג של פותחן. ברגע שהישראלי צוחק הוא גם מוכן להקשיב. אחת מהפונקציות של חוש ההומור היא שימושו כמנגנון הגנה. במילים אחרות, התמודדות עם פחדים. יואב קוטנר, שהוא כידוע עורך ומבקר מוזיקה ברדיו, בעיתון ובטלוויזיה, כותב במאמרו כל שנבקש לו יהי משנת 2010 את הדברים הבאים. לא במקרה אלבומה הראשון של להקת כברת מ-1973, סיפורי פוגי, עם הלהיטים פה קבור הכלב, יויה, המגפיים של ברוך, הפך לאחר מלחמת יום כיפור לרב המחר הישראלי הגדול של התקופה. לפי קוטנר, בהקשר של התקופה המדוברת, הייתה זו למעשה בריחה מהמציאות והצבת אלטרנטיבה נעימה תוך הדחקת הבעיות הקיומיות. אסקפיזם מוחלט כקונספט. להקת כברת עם הנונסנס הכיפי שלה הייתה הסמל הבולט של מגמה זו.
ככלל, המפגש עם לשון הזמר העברי משקף הלך רוח של תקופה ומהווה הזדמנות ללמוד באופן מוחשי באמצעות הלשון פרקים בקורות העם. כך גם למשל המפגש עם הטקסטים של כוורת. אולם לאלה יש תרומה נוספת. שירים אלה הם מאותם שירי זמר עבריים שיש בהם סגולה לעורר מודעות לשונית באמצעות הומור לשוני. אציג מבחר קטן של דוגמאות מתחומי הלשון השונים. הומור המבוסס על הפונולוגיה, תחום ההגה. בקבוצה זו נמצא הומור הקשור במערכת ההגאים של השפה, היינו היצורים והתנועות. בסיס להומור לשוני הם משפטים קשים להגיע, שוברי השיניים. לרוב הקושי במשפטים מסוג זה נוצר מחזרה עיקשת על כמה יצורים בודדים או מהחלפה של מספר יצורים דומים לסירוגים. שיר השכונה של חיים חפר וסשה ארגוב משתמש בשעשוע לשוני ידוע במשפט הקשה להגיע. גענן גדל דגן בגן דגן גדול גדל בגן. הצלחתי. לכאן מצטרף גם שיר בעברית של להקת איזולירבנד. בבוקר קם טיטיטיטיטטה, בערב טיטיטיטטה. בלילה אתה תטטה את אתה, כי בבוקר טיטיטיטטה. כיוון שטיטיטי אני את אתה, אז תוכל לטטה את אתה, אני במיטה ואתה תטטה את אתה. באמצעות הומור המבוסס על פונולוגיה, אפשר ללמוד על תכונות היצורים. אחד השירים המאתגרים מקבוצת השירים שוברי השיניים הוא סשה בפסאז', שאת מילותיו כתב שמוליק לוי ואת הלחן יוני רכטר. השיר מוגדר כקטע נסתר באלבומם המשותף של אלי מוהר ורכטר, ושמו מחשבות ואפשרויות. אתם מוזמנים לקרוא איתי מספר שורות מהשיר. למי יש מכון למסאז' בפסאז'? לסשה בפסאז' יש מכון למסאז'. נכון שהמכון של סשה למסאז'? נכון, המסאז' של סשה במכון. מכון המסאז' של סשה בפסאז', נכון, המסאז' של סשה בפסאז'. בואו נאזין לשיר סשה בפסאז' שבוצע באחד מימי הזמר בחולון. מצליח לי? לסשה בפסאז' יש מכון למסאז' מכון של המכון של סשה למסאז' נכון המסאז' של סשה במכון מכון המסאז' של סשה בפסאז' מכון המסאז' של סשה בפסאז' סשה בפסאז' על ספה על ספה בפסאז' עושה לו סשה מסאז' למי בפסאז' על ספה עושה לו סשה מסאז' סשה עושה את המסאז' גם לסרג' מכון המסאז' של סשה בפסאז' מכון המסאז' של סשה בפסאז' נכון שבפסאז' נותן סשה מסאז' נכון שאת המסאז' עושה לו סשה בפסאז' ונכון שסשה את המסאז' בפסאז' הוא עושה כי לסשה מכון למסאז' בפסאז' מכון המסאז' של סשה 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 באמצעות שיר זה אנו נחשפים לנושא היצורים השורקים, שין, סמך, זין, צדי. כך גם השיר, שרה שר השיר שמח, מעט אבי קורן בלחנו של יאיר מילר. הקבוצה השנייה בתחום ההומור הלשוני היא שיבושי היגוי.
על היצורים האפיים מן ונון נוכל ללמוד מזמר המצוננים, או כפי שקראו לו היוצרים מתי קספי ודודו אלהרה, זבר הבצודה דיב, מתוך התקליט שירים במיץ עגבניות. שירים במיץ עגבניות הוא דוגמה לפירוק של הביטוי הסלנגי שטויות במיץ עגבניות. הרמז ברור, בתקליט שלפנינו יש לקט של שירי שטות. ההומור מבוסס כאן על שיבושי היגוי. אתם לא מכירים את השיר הזה. מכירים? שננסה? אני קצת צרודה, אז אני סומכת עליכם. אדו, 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 הבדו סליב, דקדאך עד לנשיבה האחרונה. לנו זה ברור שהאף תמיד סגור, אדו נסתדר עם זה. הקבוצה השלישית היא שילוב תכנים דומים בהגייתה. מה יש פה? אוקיי. בשיר יויה של להקת כוורת, כנגד הביטוי יש סוף לכל דבר, מופיעה בבית השני השורה כי יש סוף לכל דבר עם וו. אח שלי הסבולים, לכן עבד בדואר, היה מחלק את המכתבים, קיבל אפילו תואר, יום אחד פקח הבחין, שאסף גם מכתבים, מן הג'וב מיד פוטר, כי יסוף לכל דבר. כנגד טובים השניים מן האחד, יש לנו את זה? למה לא עובד? לא זז. כנגד טובים השניים מן האחד, מופיעה בבית האחרון השורה טובעים השניים מן האחד. בן דוד שלי רצה לשחות כדי לצוף קבוע, למד שחייה והתכתבות אצל מציל ידוע, כשנכנס סוף סוף לים, תוך שניות הוא נעלם, שניים קפצו אליו מיד, טובעים השניים מן האחד. כאן המקום להציג את שירו הנפלא של אהוד מנור, קינה על האותיות העבריות האבודות שחובר לציון שנת המאה להקמת ועד הלשון העברי. את הלחן כתב מתי קספי. אני אקרא אותו. זה אתה אני, זה אתה אני, זה אתה אני, זה אתה חזרתי מאי יווני. ואתה עכשיו, ואתה עכשיו, ואתה עכשיו, ואתה נסעת רק בגלל המצב. בין אתה לאתה יש הבדל מחייב. אל תרחק מן העין, זה גורם לי כאב. וקרוב אל העין, זה קרוב אל הלב. נתתי מה? נתתי מה? נתתי מה? נתתי שני עצים בלב השממה. נתתי ברוש, נתתי אורן, נתתי ארז, נתתי להם מים מן הברז. בין נתתי לנתתי יש הבדל מחייב. אל תרחק מן העין, זה גורם לי כאב, וקרוב אל העין, זה קרוב אל הלב. בקבוצה הבאה יובאו מקרים של הומור המבוסס על מורפולוגיה, כלומר מערכת הצורות. בקבוצה זו נמצא הומור הנובע מהמבנה הפנימי של מילים, שורשים, גזירות ונטיות. בשיר הבלדה על ארי ודרצ'י פרק סנדרסון את המילה האיטלקית ארי ודרצ'י ויצר שמות עבור שני פועלי בניין, ארי ודרצ'י. בסופה של הבלדה נאמר הבלטה על ארי ודרצ'י.
כאן חזרנו לתחום ההגה, שהרי בשיר יש שילובים של מספר תחומי לשון ליצירת הומור. יש הטוענים כי הבלדה על זומתי ולבתי היא התשובה העולמת של אריק איינשטיין ומיקי גבריאלוב לארי ודרצ'י. וכאן אני מבקשת להודות לדוקטור רוביק רוזנטל, שנתן לי את הרעיון לעשות שימוש בדוגמת השיר הזה. בשיר זה נגזר על ממציא הטרצה להיקרא טרצוס, ועל ממציא הסקסטה סקסטוש. את הדוד בוילר המציא דודי, הלא הוא דודינקה, הטכנאי שבאולפן. ויש מורפולוגיה מדומה. מדובר בהומור הנובע ממילים בעלות משמעויות שונות שנגזרו מאותו שורש. דוגמה מתוך השיר פה קבור הכלב היא: אם אשתו לפעמים תופרת, אל תאמר שהוא תפרן, אבל אם ביתו לפעמים עוברת, אל תקרא לו עבריין. הומור מורפולוגי קשור גם בחלוקה להברות, והנה שאלה: יודעים מה קרה לקרנף ביום חמסין? הוא הפך לחמנף. ומה קורה, למשל, לנחליאלי ביום שרב, כאשר הוא בא רק להודיע שעוד מעט כבר סתיו? הנחליאלי נח לו על עדן החלון של מתי כספי או אהוד מנו. הביטו בשורות המסיימות: נחליאלי, נחליאלי, נחלי, נחליאלי, מונח לו אלי, מונח לי אלי, אלי מול חלוני. ואם נרצה עוד להשתעשע בעניין העברות, אז אין כמו השיר "הכיסא נמוך מדי". אופה. הכיסא נמוך מדי, מוך מדי, מוך מי, מוך מי. הכיסא נמוך מדי, מוך מי, מוך מדי. הז'קט לו בול עליי, בול עליי, בולה, בולה. הז'קט לו בול עליי, בולה, בולה עליי, וכו'. אפשר גם להזכיר את הברווז שרגה, אשר שר רק בגגה בשיר ברווזים ברווזים, מאת עובד ונחום לוי. עוד נוסיף בעניין זה, וואי, לא, וואי זה לא התוספת, עוד נוסיף בעניין זה את אחה רון, הלא הוא האח רון, אחד מצמד התאומים, עליו מספרת נעמי שמר בשירה "אני ואחה רון", שצוחק תמיד אחרון כמובן. הקבוצה הבאה מציגה מקרים של הומור המבוסס על סמנטיקה. בשירים שונים מוצג הומור הנובע משילוב לא הגיוני של יסודות סמנטיים. הבתים הראשון והשני מתוך השיר "כשאת בוכה את לא יפה" הוא דוגמה לשילוב חסר משמעות. אם נכון הסיפור המתועד באתר המוזיקה מימה, לפיו השיר נכתב על ידי יונתן גפן, תוך ששמוליק קראוס אוחז אותו בגרונו ודוחק בו לכתוב את השיר מהר ככל האפשר, הרי שתוצאת הכתיבה מובנת מאליה. בוקר, לך יבשה, שמש כמו ביצה קשה, רוח, למה את צריכה, למה, למה את בוכה? לא קשה לזהות את ההיגיון של רצף המילים והצירופים. חירות לשונית זו היא בגדר היתר השירה, חירות המשורר. הומור סמנטי נובע גם מרב משמעות לקסיקלית. על מיודענו, ארי ודרצ'י, מסופר בשיר כי הם פתחו במחולות ועד היום הם לא סוגרים. המילה "פתחו" הינה דו משמעית. משמעות אחת, שינוי ממצב סגור למצב פתוח. והמשמעות השנייה, התחילו. זו כמובן המשמעות בביטוי "פתחו במחולות". אלא שסנדרסון מפתיע בשימוש במשמעות האחרת, ועד היום הם לא סוגרים. בקבוצה הבאה נמצא הומור המבוסס על תחביר. למשל, הומור הנובע מפירוק צירופים או שבירת צירופים. להלן מספר דוגמאות: זומתי ולבתי, היו חברים טובים שהלכו תמיד באש ובמים. היינו חברים טובים היינו, באש ובמים הולכים היינו, הוא באש, אני במים, כל הזמן אנחנו שניים. דוגמאות נוספות משל כוורת, אני רוצה לעבור מהר כדי להגיע לתחום האחרון, הוא חשוב. נוסעים תמיד ברגל, במקום הולכים ברגל כמובן, דוד מלך התעצבן במקום דוד מלך ישראל, ובאותו שיר נאמר "בלי לחשוב יותר מיום", כאשר אנחנו צופים שיהיה יותר מדי, ועדיין לא הזכרנו את המגפיים של ברוך שקנה אותם מרגל שנייה.
הומור לשוני נובע גם מפירוקם של ניבים. כך למשל בשיר הסקנקן של דן אלמגור, מסופר על חייל המשרת בפלוגת צנחנים, לכל ידידיו יש עטרת זקנים, אך זקנו יחב כקרחת. הייתי נורא רוצה לשיר הזה, את השיר הזה, אבל אין זמן. אז נראה רק את השורה הזו. אם אומרים אל תביט, מה יועיל אם אומרים אל תביט בסקנקן, אלא רק במה שיש בו. בשיר ונצואלה, כמובן, כתב דן אלמגור, עם מננילי צ'ילי מיני. והתחום האחרון, הומור המבוסס על פרגמטיקה. בשיר הבלדה על ארי ודרצ'י מסופר, והלילה כבר ירד על היקום ועל בת ים. זהו הומור לשוני שניתן להבין אותו במישור הפרגמטי, שהרי משמעות המילים נבחנת מתוך ידע חוץ לשוני שהוא נחלת הכלל או ידוע לציבור מסוים. יש כאן אי הלימה לשונית, היקום ובת ים, וזו נובעת כמובן מההיכרות שלנו את העולם. כך גם בשיר הור האהבה, יוסי אוהב את רינה, צביקה אוהב את נינה, עוזי אוהב את דינה, שוש את יורם הקטן ודוד את יונתן. גם נעמי שמר, הידועה בלהטותיה הלשונים, כתבה בשיר אקטואליה על יחזקאל בן בוזי, יושב לו בג'קוזי, ויורה באוזי לכל הכיוונים. ההומור בשורה זו מתבסס כמובן על ידע פרגמטי. בריאיון לעיתון סיפרה נעמי שמר, כי הזמר דודו אלהרר קרא את כל ספר יחזקאל, על מנת להבין מדוע בחרה המשוררת בשמו של הנביא המקראי, ועל מנת למצוא את הקשר בינו לבין הג'קוזי. משום שלא מצא תשובה פנה אליה, והיא השיבה לו, תנסה אתה למצוא חרוז טוב יותר לג'קוזי. ואני כבר מסיימת. לדברי שלום וגייגר, הועיל ובכל אחד מתחומי הלשון ניתן ליצור מצבים שונים של אי הלימה, הלשון היא דרך טובה ליצירת הומור ולהנאה ממנו. לסיכום בחרתי להביא כאן שני ציטוטים מתוך הסדרה התיעודית צליל מכוון שהזכרתי בראשית דבריי. בפרק הראשון שיר בכיף אומר דורי בן זהב בהתייחסו להומור, אני חושב שזה, כלומר ההומור, לקוח מהאהבה למקום הזה שהיה זקוק למורל, זו הייתה אחריות של תרבות לרומם. ויוני רכטר אומר, ההומור, אני חושב, מגן עלינו, כי הומור זה דבר מאוד עמוק. ההומור והקלות הם מפתח ליצירת קשר. אכן, הומור זה דבר מאוד רציני. רציתי לסיים איתכם את המפגש הזה עם השיר מדינה קטנה, אבל אני אשאיר לכם לעשות את זה כשיעורי בית. תודה.